יאללה, הבנתי. זאת, רגע. הסיבה שאתה הבנת אותה ככה, זה כי לא הבנת את כל הפרטים. אני אומר, הבנתי ככה, לא, תקשיב. אתה מפריק בין ההסיקה והבינתות הזאת כבר. אין הבדל ביניהם, אבל. לא משנה. בקיצור, בואו נשאל את השאלת אפס. איך אני חווה את הפרטיות כאחדות? את האחדות בפרטיות. שתי דברים, כאילו. את האחדות בפרטיות. לא, פרטי. דניה, עכשיו מישהו אומר לי, שמע, שי, בואו תתחיל להזריק הרואין. איך אני מקבל את זה שזה... טוב כמו רע. זה מצוין, סמים זה דבר טוב. אני אסביר. אז קודם כל אני רוצה להזכיר משהו, תתרכזו טוב, תרכזו. אם אני, לדוגמה, או מישהו לדוגמה, היה מבין שהכל אחד בפרטיות, אבל בשלמות, הוא לא היה קיים. הוא היה מדבר איתך כל הזמן ולא מפסיק. אל תגדירי, אולי הפוך. תקשיב טוב. אם היית באחדות על כל דבר ודבר, עד לפרטי פרטים ולא רק באופן כללי, אז בעצם לא היה לך שום מקום לחוויית נפרדות. זאת אומרת, חוויית הנפרדות אפשרית רק כשאני זוכר שבאופן כללי זה אחדות ופה זה לא אחדות. זאת אומרת, אם אתה תגיע למצב שתחשוב שלהזריק הרואין זה טוב, תקשיב טוב, תחשוב שלא להזריק זה גם טוב באותו מידה, אתה לא בטוח שאתה... יכול להיות שלא תזריק בכלל, כי אם זה צריך באותו מידה למה לשנות. לא, נכון, לא יהיה שום שינוי. אני אומר שגם בזה צריך צמצום. נכון שרצוי שתחווה את האחדות בפרטיות, שבכל דבר ודבר תבין למה זה נכון ולמה העיקר שלא נכון, ולמה זה נכון ולמה שלא נכון, אבל גם זה צריך עד צורה מוגבלת. ותכף אני אסביר הכל איך. כי אם אתה עד הסוף, כי אם אתה בכל דבר ודבר, עד סופו תמיד תבין למה דבר היפוכו נכון, אתה עוד פעם תהיה מנוטרל לגמרי. האפשרות לקיום חיים נורמטיביים ונכרות, זה רק בזכות זה שאתה לא מבין עד הסוף תמיד למה זה אחד. אלא שאתה באופן כללי זוכר שזה אחד. כשאתה משוכן אתה אחד לצד. כן. אתה אומר בוא נאמין לזה, בוא נזרום מזה שזה לא אחד. עכשיו, במה זה תלוי? רגע, מה הבנת? מה הבנת? יש מקיף כולל שבתוכו אתה רואה את הכל כאחד חווה אותו, ויש מקיף פרטי שהוא תתים כאלה, הוא הממלא של המקיף הגדול. אל תשחקי לי מילים, זה ממלא מקיף. טוב, דיילי, תשחקי את המילים, כזה שחקי את המקסים לעשות להבין אותך. ואז לכל חוויה שאתה מגיע, אתה בא לא מתוך המקיף הגדול, לא רק מתוך המקיף הגדול, ואז אתה בוחן כל דבר מתוך הבנה להגיע שגם לעשות את זה וגם לא לעשות את זה, זה אחד, ואז אתה בוחר אף על פי כן אם כן לעשות את זה או לא לעשות את זה. ורק כשאתה מגיע לתוך להבנה מלאה של המקיף הקטן, של כל הפרטיות, כל הפרטים שהם אחד, אז אתה יכול באמת לחוות את האחדות הגדולה בשלמות ולהפך. כי אם עלית לאחדות הגדולה קודם וחזרת משם עם רשימו, עדיין אם חזרת עם רשימו של אחדות, ועם זה אתה הולך לכל פרט ופרט, עדיין גם שם תוכל ליישם את זה אולי יותר טוב מאשר אם תבוא מלמטה למעלה ומלמטה למעלה גם. תראו, מה היתרון של מה שאנחנו מסבירים פה? שכשאתה מחפש, אתה לפחות יודע את הכיוון. לפחות יודע, תקשיב, זה החוקיות, בוא נראה איך זה מסתדר. אתה כאילו פה, רק נשאר לך לאמת. בוא נבדוק, סיפרו לי ככה, בוא נראה אם זה נכון או לא, וואלה נכון. בוא נראה אם זה נכון או לא, וואלה נכון. אתה כאילו רק אתה נשאר לך לאמת את המידע. אתה לא צריך לחפש אותו מחדש. כי אם אין עוד המקרה הכללי, זאת אומרת, בוא נראה, הנה, יש לי ספק, בוא נראה את זה מתגבש, בוא נראה את זה מתגבש. ואחר קיצור. זה מקצר, זה מקצר. אתה לא צריך לחפש את הנוסחה הכללית, כי יש לך אותה. עכשיו אתה רוצה מראה. אני הצלחתי להבין, איך שאומר את האחדות למעלה. עכשיו אני רואה שאתה בא איתי, ורק עכשיו התארתי לי את זה מה שהיה לי. אתה לא בטוח. אני טוען, יש מלא אנשים, עכשיו אגיד לך משהו, יש מלא אנשים שמסתלבטים עליי, שנייה רגע. יש מלא אנשים שמשחקים אותה, אנחנו הבנו שהכל אחד, הבנו שהכל אחד. עכשיו, השאלה היא, עד כמה הבנת את זה לפרטי פרטים? הבנתי שזה אחד. הבנתי שזה אחד, וזה לא מעניין אותי יותר. כן, אתה לא יכול לעשות את זה. השאלה היא, עד כמה, בפרטים, אתה לא יכול לעשות את זה.
טכנית... את האימות, אתה לא יכול לחסות. תקשיב. אבל אם הכל... לא, רגע, אני רק בא להגיד... אם הם היו באמת מחוברים עם תחושת האחדות, הם גם לא היו מסתלבטים עליך, כי גם אתה אחד איתם. לא, זמית, אל תתפסיר למילה. אני רגע בא להגיד, מה הכוונה להבין שזה אחד בעיניי? ברמה. שזה לא משנה. לא, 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 זה באופן כללי. להבין שזה לא משנה באופן כללי, להבין שזה אחד פירושו, שכשאת רואה טלוויזיה, נגיד, ויכוח פוליטי, במשט, להכניס את המשט, לא להכניס את המשט, את כאילו רואה את הלבוש החיצוני, את רואה את הוויכוח שמאחוריו, את רואה את הוויכוח שמאחוריו, את רואה את הוויכוח שמאחוריו, עד שאת מגיעה לראשון. ובכל דבר שמספרים לך סיפור, לדעת, הפילים באפריקה עכשיו שוקלים להעביר אותם לאוסטרליה. כשאת שומעת את הסיפור, את כאילו רואה מה יש מאחורה, מה יש מאחורה, עד לאחד. זה נקרא שהבנת האחדות. אם את אומרת, תראה, הבנת באופן כללי שזה אחד, אז הבנת באופן כללי שזה אחד. ויש... אבל זה תריכה גדולה לחשוב ככה, מה? אבל זה לא יש לך כדורגל. תקשיב. אני רואה כאן משחק כדורגל. זה היה לא משחק. עכשיו שנייה יופי. הוא משחק כדי לנצח, כדי בשקעה, יש בזה הרבה כסף, יש לזה טלוויזיות, יש בזה זה, כולם יושבים בבית, זה טוב לחברה, רציני, אני חווה שבסדר, שזה מעגל שחוזר על עצמו ולא נגמר. תקשיב. רגע, לא, זה לא נכון, אם אתה הולך פנימה אתה מגיע לך. תקשיב. בוא נגיד לדוגמה שאתה עכשיו צריך להפיל את הקיר, נניח. בסדר, קדחת במקדח מצד לצד. פעם אחת, מה קרה? יש חור אחד. עכשיו אתה אומר, נעשה עוד חור, עוד חור, עוד חור, עוד חור, מה יקרה? בסוף לא יהיה קיר. זה ההבדל, יש בן אדם אומר, אני פעם אחת הצלחתי להגיע לסוף. זה מה שאומר, אני הגעתי לסוף 10,000 פעם. אתה משווה? שהוא מדבר על הסוף, הוא מדבר על 10,000 פעם בסוף. עכשיו אתה אומר, זה כמו אחד עשה צניחה חופשית, ויש אחד שעשה 20,000 צניחות. זה אותו מיומנות, הוא יכול לצנוח בין העצומות. הוא לפי תחושת הרוח, הוא כבר יודע באיזה מרחק הוא נמצא. תבין למה אני מתכוון? עכשיו רגע, בוא נתקדם קדימה בסיפור. אבל אני כאילו, שאני במקום אחר. בואו נתקדם קדימה בסיפור. אני נכנס לעצמי. מה יש? כאילו שאני שותי. זה הכל תמיד באופן יחסי. עכשיו... לא, אני רוצה להסביר. עכשיו תקשיבו טוב, תקשיבו. מה זה נקרא להגיע לאחדות? ואיך מגיעים לאחדות? להגיע לאחדות, פירושו לחוות שזה אחד. לחוות שזה אחד, לחוות שאין הבדל בשני דברים. לחוות זה לידי הבנה, שכלית. עכשיו, ככל שהשכל שלך מצליח יותר תהליכים בעולם להבין למה הם דומים אחד לשני, אם אתה עכשיו שומע על בעיית הרעבים באפריקה, אתה שומע על הבעיה של גלעד שליט, ואתה מבין איך זה אותו בעיה בדיוק בשתי צורות שונות? לא, במשפט אחרון. אתה עכשיו שומע בטלוויזיה בעיית הרעבים באפריקה. בבעיית הפילים? הרעבים באפריקה. הרעבים. ואז המנחה אומר, ועכשיו אנחנו נעבור לנושא אחר שלא קשור, אנחנו עכשיו רוצים לדבר על הבעיה שלנו במעבר אחד, לדבר על גלעד שליט. אז אתה אומר, איזה מעבר אחד? אתה מדריכה לדבר על אותו דבר, במילים שונות. יפה. רגע. אם אתה מצליח לקלוט שהוא תמיד מדבר על אותו דבר, תמיד מדברים על בעיות. לא, עכשיו שימו לב, גם הוא אמר, הוא תמיד מדבר על בעיות, גם זה כללי מדי. גם להגיד הוא תמיד מדבר על בעיות, זה עוד פעם כללי. לא, כרבים באפריקה זה בעצם אינטרסים כאלה וכאלה, וזה בדיוק אותם אינטרסים שהוא אומר לעשות ולא לעשות, בדיוק אותו דבר, אותו דבר בדיוק. אותו שכל, אותו דבר, רק בצורה אחרת. ומה שקורה אינטרסים? בני אדם. אבל עוד פעם, אבל זה כללי. רגע. אני פשוט כמו עייף. אני ישר בדרך לשם. אני מסכים. סוף, אבל אוטומטית. אני מסכים. אני אפילו לא רואה את הטלוויזיה כבר. אני מסכים איתך. אני מחבר אותה בכלל. לא, תגיד, אני אפילו לא רואה את עצמי בכלל. לא יודעת איך שאני כן. אני מסביר עוד פעם. אני מסכים איתך. תקשיב, אני מסכים איתך. אני רק אומר שהרעיון, ההתקדמות, ההתפתחות, מצד אחד, למה אני צריך להתפתח? הבנתי שזה אחד, לא רוצה להתפתח. עזוב אותי, לא, הבנתי שזה אחד, תתפתח אתה. אני לא רוצה להתפתח, לא מעטי להתפתח. מצד שני, זה כמו שנגיד אנשים הבינו שזה אחד, נניח, אומרים, עזוב, לא מעטי יותר, לא רוצה לדעת. נניח. למה נניח? כי מבית מסוים, אם הבנת שזה אחד עשה לך כל כך טוב, אתה רוצה את זה עוד פעם. מבית אחר, עזוב, זה כל כך טוב לך, שאתה כבר לא יודע שזה כבר לא מעניין אותך יותר.
של שני הצדדים. עכשיו תסתכלו. אני אומר כזה דבר. האחדות היא בעצם על ידי הבנה שכלית. ההתפתחות שאתה אומר, טוב, ועכשיו מה? עוד קודם, ועכשיו מה? ועכשיו, בכל דבר ודבר בחיים, תנסה להבין למה גם ההכך שלו נכון. לדוגמה, אתה בעבודה, בא לקוח, אומר לך, אני רוצה שתשים לי צבע לבן. האם אתה בשכל מבין למה גם צבע שחור טוב בדיוק כמו לבן? לא בגלל שבאופן כללי זה שווה. למה לצורך שלו הספציפי, לבן ושחור טובים באותו מידה? אני מבין שלא אכפת לי מה הוא רוצה לשים על הכיסא. זה מה שאמרתי, אני מסכים איתך. זה אתה אומר, נכון, אני מסכים איתך, סוף הדרך מסכים איתך. כן, אבל זה לא מחזק. לא, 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 הוא אומר, לא, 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 לא. הוא אומר, למה אני צריך להסתבך? אתה תחפש לי למה זה שווה. אני מבין שהכל שם וזהו. לא אכפת לי, אתה תחפש את... לא, לא, עכשיו תסתכלו, עכשיו תסתכלו. אבל רק תראו שאתה מנגו כל. אבל רק עצמה. לא, לא, רגע, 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 רגע. דוגמה, דוגמה, רגע, חברים, תראו. אני לא רוצה להבין, אני כללי. אתה אומר, לא, ההבנה. אבל כשאתה אומר לו, ההבנה, ההבנה, אתה מבין למה שאתה אומר לו, לא טוב? כאילו, טוב, עכשיו תוך כדי שאתה מבין לו את ההיפוך. הוא אומר, אני אין לי כוח להתעמק בפרטיות, אני מספיק לי הכללי. הוא אומר, לא, אתה רוצה לחזק את זה בפרטיות. לא, יש דברים שכן. רגע, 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 רגע. רק זו. הוא אומר, אני מספיק לי להבין שזה אחד באופן כללי. אנחנו אומרים, לא, תקשיב, אבל תביא באופן פרטי. עכשיו, תוך כדי שאתה אומר לו, תביא באופן פרטי, אתה גם זוכר למה להביא באופן פרטי זה פחות טוב? זה הכוונה להביא באופן פרטי. אני מבין את זה. בסדר, בסדר. אני מבין את זה, אני מסתכל עדיין אצלי, מה לעשות? לא, אני רק אומר שתוך כדי שאתה אומר לו, תקשיב, אבל אתה צריך להבין את זה באופן פרטי, תוך כדי שאתה אומר לו את זה, תקלוט שאתה בעצם אומר לו דבר לא נכון בכלל. זה, את הבנת? זה נקרא... לא הבנתי למה זה לא נכון. יפה, רגע, רגע, את עצמי. רגע, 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 לא, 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 הנה. יש את זה וגם את זה, זה גם באופן כללי. להגיד, למה זה לא נכון? כי יש את זה וגם את זה. זה עוד פעם הסבר כללי, זה לא הסבר פעני. רגע, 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 זה כמו שהוא הרבה פעמים אומרים לו משהו, הוא אומר, רגע, אבל אם זה, אז יש גם את ההיפוך. זה גם הסבר כללי. זה לא, תקשיב, הנה כוס, הנה כיסא. כי אם יש את זה, יש גם את ההיפוך, זה הכל טיעונים כלליים. אבל מה עכשיו? מה זה כי אם יש? מה התכלס? כי יש ואין זה אחד. מה זה יש ואין זה? אני לא... אני... רגע, אני אסביר, אני הרבה פעמים בטוחים ובדברים, בגלל חברתית. עכשיו עושה ככה. קחות לכם על עסקים. ואז אנשים לא צריכים לתפוס את זה הרבה פעמים. אה? אני כבד על אנשים. כי זה שכל גדול שאתה הגעת למסקנה הזאת אחרי 20 שנות חיפוש ואתה רוצה שהוא יבין אותך בשתי שניות חיפוש. בא חבר ארי, סתם כאילו באמת שזה כאילו יכול לכתוב. זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה לברוגס. אני רגע רוצה להסביר, תקשיבו, תקשיבו. בואו נסביר כאן. אפשר ללכת לקרוא למטה. רגע, רגע. יפה רגע, איך אתה חוזר ללמטה? ככל שיהיה יותר דברים בפרטיות שאתה תבין למה זה אחד, אתה גם רוצה בפרטיות להסביר לו למה זה אחד. אז תלך לפתרון הכללי. אני רגע רוצה להסביר לך, תקשיבי. אני גם לא חושב שלא משנה זה האחדות. רגע, רגע, תתרכזו, תתרכזו. לא משנה האחדות. משנה זה האחדות. עכשיו, מה שקורה, בגלל שאני מסביר לכם דבר חדש, זה קצת מלבד ביניהם. קצת. כן. בסדר, הלאה. טוב, בואו נתקדם. כמה שאתה אומר, כמו שקרה, כאילו איך אני... רגע, רגע, חכה, חכה, רגע, תמתין, תמתין, רגע, תמתין, תמתין. כשבן אדם מבין שהכל אחד באופן כללי יש עוד דבר. כשבן אדם מבין שהכל אחד באופן כללי, גם הרבה פעמים יותר קשה לו להסביר את זה לאחרים. למה? כי זה שכל כל כך מופשט. כי אני אומר, הכל אחד. כי זה שכל כל כך מופשט, שאיך אתה יכול להסביר את זה למישהו, אבל אם אתה מבין שזה אחד, אז אתה יכול להסביר לו את זה. תראה, תסתכלו. מצד שני, אתה יכול להגיד, אבל אם אני מסביר לו שזה אחד, עוד פעם עבדתי עליו. אני רוצה להסביר לו שהכל אחד. אז הוא לא יבין אותי מהפעם, אבל מאוד מהפעם לפחות הוא יבין אותי. כי אם אני אסביר לו שזה אחד, וזה אחד, וזה אחד, וזה אחד, הוא עדיין לא יקלוט שהכל אחד. אז עדיף לי שמהפעם יקלל אותי, ושבעוד מהפעם לפחות יבין שזה אחד סופי. עכשיו, אתה יודע, עכשיו תרכזו, תמיד יש דבר לדוגמה, עכשיו תרכזו רגע, תרכזו. עכשיו לדוגמה, הוא אמר שהוא מבין שזה אחד בכלליות. את אמרת לו, לא, אבל בפרטיות הוא פרטיות. תוך כדי שאמרת לו את זה, את היית צריכה לנסות להבין למה שאת אומרת לא, ההפך של זה נכון. ולהבין את זה עכשיו, רגע, למה זה גרם?
למה מה שאני אומרת לו, בו זמני, זה גם טוב שאני אומרת לו, וגם רע שאני אומרת לו. כן, אבל... ואז בחרתי להגיד לו. בסדר, אני לא אומר שאני אומרת, אבל רק תוך כדי שאת מדברת, תזכרי למה גם ההיפוך, נכון? לדוגמה, למה להבין שהכל אחד באופן פרטי לכל דבר, למה זה רע? כי אז זאת תהיה תנועה, למשל. לא! ואם אתה זוכר שהכל אחד באופן כללי גם אין תנועה, הפוך, יש יותר סיכוי שיהיה תנועה כשזה באופן פרטי מאשר באופן כללי. אני לא צריך לזכור את זה באופן מעשי, כאילו להבין אני צריך לזכור. זה לא, זה ברור שזה צריך להראות את החפה. חברים, ברור שזה לא מתעורך, אתם איבדתם כל קשר. אתם מבינים אותי חלקית ככה, מטוש טש, מאופל. אני מסביר עוד פעם. נכון? כי תקלטו, כי כשהסברתי באופן כללי שזה אחד, טוב, רב, כללי אחד, יאללה, סגר. עכשיו אני מתחיל להסביר לי שזה אחד, זה... עזוב, תסביר לי כללי, הבנתי, אין לי כך צמצם להתפרד לי את זה. אני אסביר, אני רוצה לך. תראו, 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 הוא אמר, אני מסביר, חכה, חכה, אני נותן לך את המעבר, חכה. הוא אמר, אני זוכר באופן כללי שזה אחד. אז אמרנו לו, אבל אם אתה זוכר באופן כללי, זה חווה יותר חלשה. תבין באופן כל דבר בדבר, תבין למה זה אחד, באופן פרטי, לא רק מצד שזה הכל אחד, מצד שזה עצמו אחד. אבל מה החיסרון בזה? שהעוצמה היא הרבה פעמים פחות חזקה. כי אם אני מתחבר למקיף הכי גדול, אני בבת אחת, בכלום מוחלט. פה אתה אומר לי, תקשיב, זה אחד. זה אחד. תקשיב לי, להתחבר למקיף מצומצם, זה עדיין צמצום. אם אני מבין בשכל שלי שזה שווה לזה, זה אומר שאני בנפרדות. מצד אחד, אני באחדות באופן פרטי, הבנתי ששני דברים דומים. מצד שני, אני בנפרדות. כי למה אני צריך להגיד שזה שווה לזה? הכל אחד. אבל מצד שני, אם לא הבנת... בואו נתקדם בסיפור, בואו נתקדם בסיפור. זה אחריות שלך לא אמיתית. לא נכון, לא נכון, הפוך עכשיו. למה זה אחריות שלך? הפוך, הפוך. אם אתה מבין שכל דבר הוא אחד, שהכל אחד, כל אחד בפני עצמו, זה אחדות שקרית. למה? כי אתה עדיין מבדיל בין האחדות הזאת. אם אתה מסוגל כל דבר בעולם להסביר זה כמו זה, זה כמו זה, זה כמו זה, זה אומר שאתה באחדות שקרית. למה? שקרית. אני אומר עכשיו הפוך ומתפלל, למה שקרית? כי זה אומר שאתה עדיין מצליח לתפוס במוח שלך נפרדות בכלל. זאת אומרת, יש בן אדם המנהלים מסלם לך על מה אתה מדבר, זה אחד, לא יודע, אל בלבל לי במוח שזה דומה לזה, הכל אחד. גם הפרטים... מה, אתה מנסה לעבוד עליי שזה דומה לזה? הכל אחד בכלל. על מה אתה מדבר? זה אחד מוחלט הכל, סופי, סגור. מה אתה מספר לי שזה? לא, בפרטיות תזכור. מה בפרטיות? איזה פרטיות? זה אחד מקיף גדול, סגור, סופי, סגר מה. תמיד יש את שני הצדדים עכשיו. עכשיו, זה בדיוק אותו דבר, עכשיו סתכלו. לא חשבתי, כאילו, אתה אומר פרטי כללי. פרטי כללי, אבל אם אתה באחד, זה לבד בין פרטי כללי. יפה, אבל גם כשחשבת את זה, עוד פעם, היית יכול לחשוב גם את ההיפוך שלו. ואז היית עוד יותר באחד. עכשיו בוא נתקדם בסיפור בעלילה. ההוא, אתה לא מגיע אליו, בגלל זה אתה אומר זה אחד. אתה רוצה, תקשיב, תקשיב. אתה לא מגיע אליו? לא, בסדר, תקשיב, בוא נתקדם. איך מפתחים את חוויית האחדות? בכל הבחינות, לא, אבל מצד שני יכול להיות, ככל שיש יותר צמצומים, תראו, למה יש עולם, למה יש נפרדות? בשביל שאני, כשאני חווה אחדות בפרטיות, זה משהו שאני יכול לעשות אותו רק כשיש נפרדות. נכון. אם לא הייתה נפרדות, אז היה לי אחדות אחת בכלליות, כל כך אחדות שאני לא יודע שזה אחדות וסדר מאוד הדיון. אבל עכשיו, כשיש לי הרבה נפרדות, אז אני יכול לחדות עוד פעם אחדות, ועוד אחדות, ועוד אחדות, ועוד אחדות, ועוד אחדות, שמצד אחד זה טוב, כי אני חווה הרבה פעמים אחדות. מצד שני, אבל אני לא חווה את האחדות האינסופית, כי אני ממלא צמצומים. עכשיו תסתכלו. עכשיו, איך בן אדם יכול לפתח את חוויית האחדות? זאת השאלה. איך לפתח את זה? הוא אומר, תקשיב, הבנתי שבאופן מוחלט אין שאלה, הבנתי שבשורש הכל אחד, הבנתי זה, איך אני מתקדם, איך אני מפתח את החוויה? תשובה אחת אומרת, יש לנו, גם עכשיו פה אפשר לענות בכלליות, אפשר לענות בפרטיות. למה לך לפתח? בכלליות, תקשיב, אחד, אל בבית המוח, לא לפתח, לא לפתח, אחד, שתיקה, אם קשה לך עם האחדות שלך, שתוק גם על זה. אז כאילו, עוד יותר לך. לא, איפה, אם קשה לך עם השתיקה, לא הגעת לזה שם בכלל. לא, לא, אנחנו מנסים להסביר, זה לא, זה פירוש הנפרדות. לא הגעת, זה עוד פעם נפרדות. ואני אומר, תראה, הגעתי לאחדות, הבנתי שזה אחד, איך אני יכול להתפתח? מה אני עושה עם זה? אתה אומר, לפעמים אתה
להתפתח, אתה באחדות, לא? הבנת שזה אחד נגמר, לא רוצה יותר להתפתח. הסבר אחר אומר, אתה רוצה להתפתח, ניתן לך להתפתח. קח תהליכים בחיים, ותנסה להבין למה הם דומים אחד לשני. סתם, קח שני דברים. למה לשתות את זה ולשתות את זה?